היי, שלום אינטרנט, מה קורה? אני מקליט את הדבר הזה כמעט 8 חודשים אחרי שהתחלנו את ה-Whiteboard Sessions. זה מפגש שאנחנו עושים פעם בשבוע, בדרך כלל זה כזה בין 10 ל-30 אנשים, שאנחנו לוקחים איזושהי בעיה עיצובית, ומנסים לפתור אותה כאילו זה באמת רעיון עבודה, כאילו זה באמת תרגיל Whiteboard. כי באמת אחד המפתחות להצלחה בתרגיל Whiteboard, זה לפתור מערכות דומות, ולהבין איך הדבר הזה עובד בכל מיני תחומים מקבילים לבעיה שאותה אני מנסה לפתור. אז יש פה את המצגת שאני מראה בכל אחד מהשיעורים האלה באיזשהו פורמט כזה או אחר, עם כמה טיפים לתרגיל ה-whiteboard, איך מצליחים בזה יותר, מה הדברים שמחפשים בתרגיל whiteboard, איך אפשר להשתפר בזה, וחשבתי שזה יהיה נורא נחמד לתעד את זה, שזה יהיה בפורמט אינטרנטי, שבאמת זה יחיה לעד ולא תצטרכו להגיע ממש לשיעורים כדי לראות את הדבר הזה. אז אני אעשה סלייד שואו. אז באמת השאלה הראשונה שאנחנו רוצים לגעת בה, זה מה בוחנים ברעיון עבודה. אז הדבר הראשון שבוחנים זה אותי כבן אדם, זה איך אני מתקשר עם המראיין והצוות. אני אגרסיבי כלפיו, אני מרגיש מותקף, אני זורם איתו על כל דבר שהוא יציע, זה באמת, מה הדינמיקת כוח בינינו. הם בודקים חשיבה ביקורתית, איך אני שואל שאלות, מה מעניין אותי, איך אני חוקר את הבעיה שהביאו לי, כי לפי השאלות אפשר ממש להבין אם מישהו הבין את הליבה של הבעיה, או שהוא מנסה להסתובב סביב ולא הבין מה רוצים שהוא יפתור. איך אני נותן ומקבל ביקורת, אם אני מציע איזה משהו על הלוח, ועכשיו המתרגל או מי שכזה מעביר את התרגיל עבורי, יגיד לי איזושהי ביקורת, אם אני אהיה סבבה, אם אני אבין אותה, אם אני אתנגד, אם אני ישר אקבל אותה בלי לשאול שאלות, זה איזושהי דינמיקת כוח בינינו, של עד כמה אני קולגיאלי, עד כמה אני רוצה לקבל ביקורת. זה גם כמובן בוחן עבודה תחת דדליין, של איך אני חושב ועובד תחת לחץ, כי אני לא יכול להגיד לו, שנייה, אני פותח גוגל, אני מסתכל על דברים דומים, אלא אני צריך להכיר בראש מערכות דומות למה שאני פותר, שגם נגיע לזה. ומעבר להכל, שזה נראה לי הפרמטר הכי חשוב שכשאני ראיינתי בסימילורי באנשים, האם זה בן אדם שהצוות שלי ירצה לעבוד איתו ביום יום. אם עכשיו הבן אדם הזה יגיע כל יום למשרד ואני צריך לעבוד מולו, אם זה יבאס אותי, או שאני אשמח לעבוד איתו כל יום. וככה באמת, זה הפרמטר, זה הרייזדור העיקרי של האם זה אנשים שהם, יהיה לי כיף ללמוד מהם ולעבוד איתם. הפרמיס הוא מאוד מאוד ברור לכולם, נכון? לא הביאו אותנו לרעיון כדי שנבנה להם אפליקציה. כשמישהו מביא אותי לרעיון לסימילר, יש לנו את התרגיל של הטרנד שתכף ניגע בו, אז אני לא רוצה שיבנה לי אפליקציה מאוד טובה. אני רוצה לראות שהוא איש שיח טוב, שהוא יודע לפתור תרגילים, שהוא יכול לקבל איזשהו בריף או פרמיס, ולפתור את זה ביחד איתי. אני לא רוצה להגיע למצב טוב, רוצים לראות שאתם קולגיאליים, שאתם עצמאים, שאתם מתודים, ואתם מתקשרים. קולגיאליים זה, האם אני אגרום למנהל שלי או לקולגה שלי להיראות טוב? אם אני מציע איזה משהו, אז אתה ישר אומר לי, לא, זה לא רעיון טוב, או שאתה מוריד אותי, או שאתה עוזר לי לגדול, או שאתה מסביר לי למה היית עושה את זה אחרת. זה ניואנס של תקשורת. עצמאים, אם זה מישהו ששואל כאילו אין סוף שאלות, אז הוא כנראה לא עצמאי, הוא לא הצליח להסתדר בצוות, או שלא יכול ללמוד טוב, ומצד שני זה בן אדם שבכלל לא שואל שאלות, אז יכול להיות שוואלה, הוא לא הבין, או שהוא צריך טיפה לחקור את הבעיה יותר, לפני שהוא מתחיל לרוץ לצייר על הלוח דברים. אז צריכים קצת שאלות כדי להבין בכלל מה רוצים מכם, מה באמת הדבר שאתם באים לפתור. מתודים, יש לכם איזשהו תהליך עבודה, אז זה נכון נורא להגיד בהתחלה מה אתם עושים. אז הבאתי לי בריף, אני מבין אותו, אני אשאל כמה שאלות, ננסה לסרטט איזשהו דבר, ואז נמשיך משם להתקדם לעוד כזה use cases. לתאר את התהליך שאני רוצה לעבור, אם זה דאבל דיימונד או איזשהו תהליך אחר, אז לספר למראיין מה בערך יהיה תהליך העבודה שאתם רוצים לפתור דרכו את הדבר הזה. אם זה design thinking, double diamond, אתם עושים SWOT analysis לפעמים על חוזקות חולשות, יש הרבה מודלים, אז כאילו תתמללו מה אתם עושים, ותקשורתיים, זה לדבר בצורה ברורה, לא דיקציה, אלא כאילו לדבר מבחינה של
לתקשר באותם המונחים, שאתה אומר נגיד טבלה, להתכוון לטבלה, ולא נגיד לרשימה. זה באמת לוודא שבן אדם שמראיין אתכם יבין למה אתם מתכוונים. אתם אומרים, אוקיי, יש רשימה של טרנדים, ודרופ דאון למעלה, וצ'קבוקס, להבין שנייה אחת שמבינים את הקונספטים שאתם מתכוונים אליהם. אני אתן דוגמה ספציפית לתרגיל כזה שאנחנו עובדים איתו. אני יכול להקטין? אני יכול להקטין. אז בעד דוגמה שאנחנו נעבוד איתה במצגת הזאת, זה אני המנהל שיווק של נייק ישראל. כמנהל שיווק אני צריך לוודא שאני מציג בחנויות את המוצרים הנכונים לקהל הנכון, שאני לא מפספס טרנדים, מוצרים חדשים, ושאני יודע לזהות מתחרים חדשים ונישות חדשות בזמן. אני צריך כלי שיעזור לי לעקוב אחרי טרנדים ונושאים שמחפשים באינטרנט, בגוגל, בטוויטר ובטיק טוק, על נעליים ואופנה בכללי. אז הדבר הראשון שאני אעשה בכל תרגיל, בשלבים של הפתרון, אני קורא לזה מגאפון, יש לזה הרבה שמות, זה לחזור על ההגדרות שאמרו לי כדי לוודא שאני הבנתי, וגם כדי להראות לצד השני שאני הבנתי מה רוצים ממני. זה אני חוזר על ההגדרה, אני שואל שאלות קריטיות, ואני יותר מנסה להבין איך כל החלקים שהביאו לנו עובדים ביחד. זה יכול להישמע בצורה הזאת, של אני רוצה להכין מוצר שמציף טרנדים, אני רוצה להבין עד כמה טרנד משמעותי ביחס אחד לשני, רלוונטי מדינה, רלוונטי זמן, כאילו לחקור יותר מה הדאטה, מה הדבר, כאילו מה יחידת בסיס הקטנה ביותר שאיתה אני מתעסק פה, אם זה מספר חיפושים, או מספר מנשנים בטוויטר, או מספר חיפושים בטיק טוק, אם זה מדינה, אם זה איזשהו נושא או קטגוריה. זה דבר שגם נורא, זה כלי חשיבה נורא מעניין, על למצוא סימטריה. זה בעצם, האם אני מכיר דבר דומה לדבר שאני פותר עכשיו, שאני יכול לגנוב ממנו פאטרנים, או להסביר דרכו אותו, של אם עכשיו אני מסתכל על טרנד, אז אני יכול לשאול שזה נורא דומה לאזור של הטרנינג בטוויטר, שזה מראה לי את הנושאים וכמה אנשים חיפשו אותם, או לפיד של גוגל, שזה מראה לי טרנדינג טופיקס. אני יכול לשאול כל כמה זמן זה מתעדכן. זה בעצם, אני לוקח דברים אחרים שאני מכיר מהעולם, וגם המראיינת אמורה להכיר, ואני שואל, האם זה כמו הדבר הזה? ודרכם אני גם יכול לשאול שאלות, נגיד הגיאוגרפיה מגיעה דרך גוגל טרנד, שאני יכול לשאול טרנד רלוונטי באזור מסוים. הטוויטר, הטרנדים רלוונטיים לאיזושהי מדינה. אז דרך הדבר הדומה, אני לומד לשאול שאלות על הדבר עצמו, שאני צריך לפתור. לתת לדברים שמאוד משמעותיים כדי לבסס תקשורת ופידבק. כשיש לכם כל מיני ציורים, אז זה חשוב נורא לקרוא להם בשמות. זה להגיד, אוקיי, זה מסך ראשי, זה מסך טרנדים, כשאני כבר מתחיל לעשות את ה-wireframes, אז זה חשוב נורא לא לעשות כזה סקוויגלי ליין, כי אז כשאתם חוזרים לזה, אתם לחוצים, אתם לא זוכרים מה היה כל דבר. זה חשוב לתת מסגרת מאוד טובה לכל הפלואו שאתם עושים. עכשיו זה פלואו של drill down לתוך טרנד אחד, שיהיה בו איזשהו פאנל של נושאים קשורים, ופאנל של הפניות, או לינקים, או whatever. זה טריק שעובד מאוד טוב בבעיות מורכבות. אתם לוקחים גרסה פשוטה יותר של הבעיה, המורכבת, ואתם פותרים אותה. אתם מנסים להוריד חלק מהמגבלות. נגיד אומרים, אני רוצה להראות טרנדים בכמה מדינות, אז אני כאילו אומר, אוקיי, אני רוצה אבל להשוות טרנדים על בסיס חודשי אחד לשני. יש לי את המילת חיפוש, ויש לי את מספר החיפושים. ואז הדבר הזה עוזר לי באמת לפשט בעיה, ולהבין יותר טוב מה הדבר שאני בא לפתור, מה התצוגה שאני רוצה לעשות, ואז לאט לאט אני מוסיף מימדים. זה גם עוזר לי להבין יותר טוב את הדאטה, שאני שואל, אם נגיד עכשיו אני רוצה להשוות את החיפושים בטוויטר, שזה נגיד עשרות אלפים, לחיפושים בטיקטוק שזה מיליונים, אז האם אני רוצה להשוות את הטרנד שלהם, כי את הצורה של הקו, או את הגובה של הקו אחד לשני, כי זה עוזר לי להבין יותר טוב מה המימדים של הבעיה שאני פותר, כאילו מה באמת הדאטה עצמו. איזה דוגמה הבאתי פה בעצם? נתחיל מהשוואה של שני טרנדים. כן, זהו. הדבר הזה בעצם אומר, אני לא אשווה עכשיו, אני לא אעשה דשבורד של כל הטרנדים, אלא אני אקח שני טרנדים של מכנסי יוגה אל בקבוקי שתייה,
ואני אשאל מה בעצם אני רוצה להשוות בין שני הטרנדים האלה. אני רוצה להשוות את הקהל יעד שלהם, את הגילאים שלהם, את המחירות, עניין ברשת, כאילו זה עוזר לי למקד שאלות של באיזה מימדים אני יכול להסתכל על שני הדברים האלה, במקום להגיד, אוקיי, ישר אני הולך לחיפושים בטיקטוק. אוקיי, זה אחלה כלי. למצוא את הצירים שעליהם פתרונות שלי מונחים. כשאני מציע לבעיה כמה פתרונות, או כמה, נקרא לזה דרכי UI אפשריות לפתור איזושהי בעיה, נגיד מיון או פילטור, אז הדבר שמצופה ממני לעשות זה להסביר מה החסרון והיתרון של כל אחד מהם. נגיד, אני אביא דוגמה פה, יש לי פה טבלה למעלה, שאני רוצה לפלטר רק טרנדים גדולים. אני רוצה, יש לי פה את השם של הטרנד, את החודש, ואת מספר המנשנים בטוויטר. אני רוצה איזה פילטר למעלה, שיאפשר לי בעצם לראות רק את הגדולים. אז אני יכול לעשות את זה פשוט בטוגל של תפלטר לי את הגדולים. אני יכול לעשות איזשהו סליידר, כזה ריין סליידר של מכאן עד לכאן, שיפלטר לי את הטבלה. אני יכול לשים בכותרת של הטבלה איזשהו כזה אייקון של משפך, שיפתח לי חלון של פילטור, או שלי דרופ דאון, שבעצם יראה לי שתי תיבות טקסט, יש לי המון דרכים לפתור את זה. אז הטריק שאני רוצה להראות לכם, זה להבין מה הצירים שעליהם הפתרונות שלי מונחים. נגיד, הציר שאני חושב שהפתרון הזה מונח, של הדרופ דאון והזה, זה בעצם עד כמה הפתרון הוא in your face, עד כמה זה גלוי, עד כמה אני רוצה שמשתמש יעשה את זה. אז יש את הציר של דבר שהוא נסתר נורא, ועד מאוד גלוי. אז בציר הזה שלנו, הקולום פילטרס הם כמעט נסתרים ולא רואים אותם, הטוגל הוא מאוד מאוד in your face. הסליידר, הטופדאון זה איפשהו באמצע לדעתי. אז אני יכול להוסיף פה עוד איזה פילטר, עוד איזשהו ציר, של עד כמה זה מדויק, ועד כמה זה פשוט. הטוגל הוא נורא פשוט, זה on ו-off, אבל אין בו דיוק, כאילו זה גדול וקטן, אני לא יכול להגיד כמה גדול או כמה קטן. הקולום פילטר והדרופ דאון הוא מאוד מדויק, נכון? אני יכול לרשום בטקסט בדיוק כמה אני רוצה למצוא. הסליידר הוא גם כן, זה קצת כמו הטוגל, הוא לא כזה מדויק, אבל הוא מאוד פשוט לשימוש. כאילו, זה הציר שעליו אני ממקם את הפתרון. כשאתם עושים את זה, זה מראה שאתם יודעים לחשוב מתודי, זה מראה שאתם יודעים לפרק באופן נורא אנליטי את הפתרון שאתם עושים. אוקיי, זה גם סופר חשוב, לא להמציא אתגרים איפה שאין. היו לי עשרות רעיונות שבו בן אדם לא הצליח לפתור את הבעיה הראשונה, ובגלל שהוא נהיה מתוסכל נורא, שהוא לא הצליח לפתור את הראשונה, הוא התחיל להמציא עבורו מגבלות שאותם הוא פתר. אני אביא דוגמה, נגיד עכשיו ביקשתי את הטבלה של המיון לפי הטרנדים הגדולים, והוא אמר, אולי אני רוצה ליצור עוד איזה טאב ספציפי של חדשות, או אני רוצה להבין מידע מהטוויטר, אם אנשים אוהבים או לא אוהבים כזה סמנטיק אנליסיס, או אני רוצה להגיד איזה טרנדים הם אקו-פרנדלי או לא, זה לא מעניין, זה לא משנה. שוב תזכרו, אנחנו לא הביאו אותנו לרעיון כדי שנבנה להם אפליקציה. הם רוצים לראות אם אני יכול לפתור בעיה שהביאו לי, ולהוסיף את הדברים האלה, זה מראה שאתם לא יודעים לפתור את הבעיה שהביאו לכם, ולכן אתם בורחים לבעיות אחרות שקל יותר לפתור אותן. אז כשאתם מזהים שאתם עושים את זה, אז כמו שביידן אומר, don't. פתרו את הבעיה שלכם, אם ישאלו אתכם מה עוד הייתם מוסיף, איזה עוד דברים, אוקיי, זה השלב שבו אתם מציעים את הדברים האלה, אבל קודם פתרו את הבעיה הקשה, ואז תציעו עוד דברים. כששואלים, יש לך שאלות אליי, למראיין, אז אני אביא לכם את השאלה שאני מאוד אוהב לשמוע. זו שאלה שלדעתי, אם אולי נסביר למה, השאלה שאני שואל את המראיין, זה נגיד היית מעסק אותי עכשיו, על איזה פרויקטים היית עובד? כי הייתי עובד אני כאילו אתחיל לעבוד. למה הדבר הזה הוא טוב? כי זה כבר שותל במוח שלו, הוא כבר מתחיל להריץ המראיין או המראיינת, כאילו אני כבר עובד פה, וכבר מה הוא ייתן לעשות? מה הוא יכול להביא לי לעשות? אז הוא כבר בראש שלו מריץ תרחישים שבו אני מתחיל לעבוד. זה הסיבה שאני מאוד אוהב את השאלה הזאת, כי זה קצת מניפולציה תת-הכרתית באיזשהו מקום. עוד כמה טיפים קטנים לסיום.
פתיחה לעומת סגירה. תנסו להבין כזה, איפה אתם ברעיון, אם רוצים שתפתחו לעוד אופציות, או שתציעו כזה עוד דברים, או שתתחילו להתכנס לפתרון אחד, ותנסו ככה לסגור את זה יפה, עם איזה מסך אחד שעובד טוב, כי בדרך כלל בתחילת הרעיון מנסים לפתוח דברים, ולפרוס את האפשרויות, ואז בסוף להתכנס לאופציה אחת, שאומרים אוקיי, זה בערך הדבר שאנחנו רוצים לעשות. אז תבינו איפה אתם ברעיון מבחינת זמן, ותנסו לכוון את זה בצורה הנכונה. תסתכלו על הרבה תוכנות שבאזור הפתרון של החברה שאתם מתראיינים אליה. נגיד, אתם יכולים להתראיין ב-AppsFlyer, תלמדו את SimilarWeb, תלמדו את הפלטפורמה שלהם, תלמדו פלטפורמות של רנקינג לאפליקציות, או של לפי מה נמדדת אפליקציה, לפי כאילו installs, לפי זה, כאילו תכירו את המטריקות של הדבר הזה. או שאתם יכולים להגיד להתראיין ב-GetTaxi, אז תבינו איך עובד אפליקציית מפה, כאילו תבינו איך עובד אלגוריתם כמו ליפט, תבינו איך עובד כל מיני ממשקים כמו Waze של להקיש תוך כדי נהיגה, כאילו תנסו להבין את המרחב של הבעיות שהם פותרים, ואז הסיכוי שאתם תתקלו בדבר שאתם מכירים, הוא הרבה יותר גדול. נגיד, אם אתם עכשיו הולכים להתראיין לחברת, נגיד, Sentinel-1, אז תנסו להבין שנייה אחת מה הם מציעים, ששונה מפאלו אלטו, או שונה מצ'ק פוינט, ואז כאילו תנסו אפילו להסתכל על UI שלהם, ולהבין את המרחב בעיה שהם פותרים. אפשר אפילו, זה אני נורא אוהב, לעבוד עם ChatGPT, להגיד, תמצא לי ממשקים טובים של החברות האלה, תביא לי לינקים, ותסביר לי למה הם מיוחדים. הוא עושה את זה ממש טוב, ה-GPT 4.0, 4.0. זה גם נורא נחמד, אני האמת חווה את זה הרבה אנשים שלמדו בטכניון. אנשים שלמדו בטכניון, זה מדהים בעיניי, הם לא מפחדים להתחיל הכל מחדש בדקה ה-90. האם אתם מרגישים שפתרתם משהו וזה לא פתרון טוב, אז אל תפחדו פשוט להעיף את זה להתחיל מחדש, זה ממש בסדר. זה לא שעכשיו בניתם דבר ואתם מפחדים להרוס אותו, לא, אתם עבדתם איזה חצי שעה על משהו, זה בסדר להעיף אותו, אם אתם מרגישים שהוא לא טוב, או חלק מפתרון, ולהתחיל מחדש. זה אחלה של דבר, זה מראה שאתם לא נקשרים בכוח לפתרון שלכם, אני מאוד מעריך אנשים שיודעים להגיד, אוקיי, שנייה, זה לא טוב, אני שנייה רוצה מחדש, אני הכי זורם על זה. שוב, תזכרו שבסוף לא בוחנים אם הצלחתם לפתור את המבחן, אלא איך אתם כבני אדם, אם כיף לעבוד איתכם, עומדים בזמנים, אתם סבבה עם פידבק, אתם לא כועסים, אתם לא נמרחים בשנייה שאומרים איזה משהו ומתחילים לבכות. זה סופר סופר קריטי שתבינו את הנקודה הזאתי של בוחנים את העבודה איתכם, פחות את הפתרון שלכם. אם זה פתרון טוב, אז סבבה. זהו, זה הכל. אני מאוד מקווה שזה עזר, אני נורא מקווה שזה עזר למישהו, שרואה את זה בעתיד. אני זמין לשאלות, יש לכם את המייל שלי, את הפייסבוק שלי, את האינסטגרם, אתם מוזמנים ככה לשלוח דברים, ושיהיה לנו בהצלחה. אם אתם צריכים איזה משהו, אני לשירותכם. ביי ביי.